מביא זכות להיות חלק מהמחלקה, אתה מלמד ארץ ישראל פה בר אילן, כי כל התחומי מידע שחוקרים את העבר של ארץ ישראל, ומשלים גם את ההווה וגם את העתיד שלנו כאן פה בארץ, הזכות גדולה של להיות חלק מהמחלקה. הנושא שלי הוא שיטות הפקת סמים בתקופה ההיסטורית כאמור. המנחים שלי הם פרופסור זוהר עמר ונתיב דודאי, וכאן המקום באמת לא מגלגים, ממש תודה רבה עד כאן על הדרך הארוכה שלנו ביחד, על הסבלנות, על התמיכה. לכל אורך הדרך, למזכירות, את המרמגן, לפרופסור לילך, על ראש המחלקה, ולכל המרצים שעוזרים גם בדרך. הבשמים בעת העתיקה היה להם חשיבות, וחוש הריח היה להם חשיבות מאוד גדולה ביחס לימינו. הבשמים ליוו את האדם מהרגע שהוא נולד ועד הרגע שהוא מת. היה שימוש בבשמים גם לחול וגם בקודש, וממילא, גם בעקבות כך, נוצרה תעשיית בשמים מאוד מאוד גדולה ועניפה בעניין. הבשמים היו בעיקר מן הצומח, ומיעוטם היה מן החי, וגם היה בשמים מן המחצה. המחקר שלי עוסק בבשמים והצומח כבר. תעשיית הבשמים והצומח כללה גם את הטיפול החקלאי בצמח, גם את הליקוט החלק האומטי המסוים בכל צמח, שקילתו, רכיחתו לבושם, מסחר מפותח, הרי דרך המסחר ידוע, דרך הבשמים, דרך הקטורת, בדרך הבשל, גם לימים, גם דרך הרוחות המונסון, דרך הים, שהביאו את הבשמים מהמזרח הקרוב הרחוק אל האזור שלנו, למסופוטמיה וגם אפילו לאירופה. וכלים, מכלים שונים, כלי הפקה, כלי שימוש, כלי אחסון, המיוחדים דווקא לבשמים. וכמובן תעשיית זיוף, שהקדמונים כבר ידעו איך להתמודד איתה בשיטות שונות לדעת כיצד להבחין זיופים של בשמים. השימוש בבשמים היה במצבם הטבעי. למשל, אני לוקח הדס, אני ממולל, אני מריח. היה שימוש באבקה, אם לקחת את הצמח בוסם, לייבש אותו, לקטוש אותו לאבקה דק דק, אם זה תסרף, לקטוש אבקה, להכיר אותו בקטורת או כמוגמר, להשתמש בצמחי הבוסם כמומס בממס, אם זה שמן, שמנים שונים, משחה או יין ארומטי. לימים, בימי הביניים, היה שימוש גם באלכוהול, אבל זה מחוץ לתחום הזמן שבעצם אני עוסק בו, אבל אני מביא את זה כי זה דבר די ידוע שבעצם משמשים בו כבשמים. השמנים השונים שהשתמשו בהם כממס היו שמן זית, מהסוגים השונים של זית רגיל, שמן זית אלפת שבעצם זיתי בוסר, שמן סומסום, שמן שקדים, שמן מורינגה, מורינגה אוטמית שגדלה כבר בבקעת ים המלח, ושמן זקום, בלנוס גם הוא גדל בבקעת יריחו, בבקעת ים המלח, ומגיע אפילו לאזור בית שאן. שני השמנים האחרונים נשמעו, היו מאוד מאוד משובחים, כיום אין אפשרות להשיג אותם בצורה מסחרית, אולי מניגריה, יכול מסודן וכולי, אבל אני צריך גם להפיק אותם בעצמי. השימושים בצמחי הבושם היו מגוונים, אם זה בשמחות, במילה פדיון הבן, בחתונות, באבלות, בהלוויות, כתירו קטורת, מוזכר בספרי ההיסטוריה, קבורה, בית אבל, התבשמות אישית ותענוגות, עירור חשק המיני. צמחי הבושם היו להם חומרים אנטי-בקטריאליים, השתמשו בהם רבות ברפואה הקדומה וגם היום. החז"ל מספרים לנו על כיבוד הכניסה, שבת בכניסתה והבדלה ביציאתה, כמו שהפסים ההבדלה עם בשמים. היה שימוש כמובן בקטורת, כפולחן, במקדשים, ובראש ובראשונה בבית המקדש שהיה בירושלים. ושימוש בקטורת כמוגמר באופן אישי, לאחר הסעודה, כבושם אוויר לביסום הבית, כמרכך כניסה לבגדים, ועוד המון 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 שימושים. וגם כמובן סמל סטטוס, אדם שהיה לו את הפרסמנו בבית, רצה להגיד משהו. בעל מקצוע שהפיק את הבשמים, מי שהפיק את הבשמים היה יכול להיות כל אחד ואחד מאיתנו. יש בשמים שכל אחד ואחד מאיתנו בעת העתיקה היה יכול להפיק, אבל יש בשמים, פורמולות שונות של צמחי בושם שונים, שאותם רק בעל מקצוע מסוים היה יכול, שאזור אומנותו היה יכול להכין. שם בעל מקצוע היה בשם, טעם, רוקח, ו... המגדר שעסק בהפקת הבשמים היה נשים וגברים, זה לא היה מיוחד למגדר מסוים. היו כמו קבוצות מיוחדות, גם בספרות הקלאסית, גם בחז"ל, שמתארים לנו קבוצות מסוימות שעסקו בהפקת הבשמים. למשל, משפחת אופטינס הידועה, שעסקה בהכנת הקטורת והטהרתה בבית המקדש בירושלים. הקבוצות האלה גם שמרו על סודיות, על סוד המקצוע. יש לנו את הפסיפס הידוע מעין גדי, שלדעת רוב החוקרים, סוד הקריה הוא סוד הפרסמון המפורסם של הפקתו, שהוא בעצם גדל באזור עין גדי. החלק הארומטי בצמח היה מתחלק בין צמחים שונים. יש צמחים שהחלק הארומטי היה בפרחים, כמו יסמין, יש כאלה בעלי כותרת, כמו ורד, צלקות כמו כרכום הזעפרן,
עלים כמו הדס, קני שורש כמו אירוס, קליפה כמו קינמון, פרי כמו ארציל וצרף כמו מורל ועונה וזרעים כמו הל. השמן היתר. שמן היתר זה לא חומצות שומן, זה לא שמן, אלא בעצם החומרים הנדפים שנמצאים בצמח. החומרים לא נמצאים בתוך הלב, הם נמצאים ממש, כמו ששאלו כאן, בסוג של בועית כזאת, על גבי הלב, שיש להם שכבה קשה, שברגע שאנחנו ממוללים את הדס לצורך העניין, הבועה הזו, בועית הזאת מתפוצצת, והחומר הנדפים עולים. יש שרף שצריך, לא מספיק למולל, צריך לשרוף, מגע עם אש, רק הוא זה בעצם מה שמשחרר את השמן היתרי מהצמח. אז אני נמצא בעת העתיקה, לפני 2,000 שנה, רוצה להפיק בוסם. אין לי את הזיקוק כמו שיש היום, ובעצם התחיל, עקרונות הזיקוק היו בתקופה הקלאסית, אבל הזיקוק האמיתי, המקורי, שהשתמשו בו בימי הביניים, התחיל מהמאה התשיעית העשירית, צפון. אני רוצה להפיק בסמים לפני 2,000 שנה, שהריח שנמצא בעצם הבוסם יהיה עליי. מה אני עושה? איך אני יודע איך הפיקו בסמים בעת העתיקה? לצורך זה יש לי כמה מקורות מידע. מקור ראשון, מקורות חז"ל, הספרות הקלאסית יוון ורומי, והמקורות הארכיאולוגיים. נרחיב על כל מקור. כמובן שכל המקורות כולם מתכתבים אחד עם השני, מאירים ברור חוזר אחד לשני. המקורות חז"ל, צמחי הבוסם נמצאים בכל מקורות חז"ל, תופסים המון מקום. כל צמח בוסם מוזכר מספר פעמים בחז"ל. אפשר לדלות מידע, לפעמים להבין אולי איך הפיקו עם השמן, אם היה צורה אחרת. איך הפיקו את אותו בוסם. אבל יש 3 סוגיות עיקריות שעוסקים בעניין הבשמים. סוגיית פיתום הקטורת המפורסמת, שבעצם היא הגרסה שבעצם מתארת את הפקת הקטורת, הפקת הקטורת לתוך הקטרתה בבית המקדש בירושלים. סוגיה שנייה היא הפקת שמן המשחה, שמן הריחני, שגם השתמשו בו לענייני פולחן ומנוחה. והסוגיה השלישית היא סוגיית ברכות הריח, כיצד נדע איך לברך על איזה בוסם, לפי שיטות הפקה שונות. שאפשר להבין מכך בשיטות ההפקה. בספרות הקלאסית, ספרות יוון ורומי, יש לנו את תאוגוסטוס ודיוספורידס מספרות יוון, פליניוס לרגוס וצלזיוס מספרות רומי. בשביל להתמודד עם תאוגוסטוס ודיוספורידס, שהם המקורות החשובים והעיקריים, הייתי צריך ללמוד יוונית עתיקה, והתודה שנתונה לדוקטור ריאדנה, שלימדה אותי בסבלנות את השפה היוונית העתיקה, שזה באמת לשבור את השיניים ולקלל יוונית. לא יאומן, וזרק, אני לא שאני יודע יוונית, צריך עוד להתקדם העניין, וזרק היסודות, של היסודות של השפה המסובכת, ותאופרסטוס הוא כתב פרק שלם על ריחות, על ענייני הריחות שמנים וארומטיקה, הדיוספורידס כתב פרקים שלמים על כל פרק, על צמח מסוים, צמח בוסם מסוים, הוא מתאר אותו, הוא נותן את המשקל המסוים, עם המשקלים המדויקים ועם הפורמולות להפקת הבוסם, אחרי זה גם הוא נותן את ענייני הרפואה, ופליניוס לוקח גם את קודמה וגם מעדכן את מה שיש בתקופתו בתקופה הרומית. לרבוס וצלזיוס שניהם הם כתבים רפואיים שבעצם מתייחסים לצמחי הבוסם בענייני הרפואה. בארכיאולוגיה יש לנו בתי מלאכה לייצור בשמים. אני עושה ככה בכוונה כי בניגוד לבית בד שאנחנו יודעים לדעת מה אנחנו מצפים בארכיאולוגיה, לבית מלאכה לייצור בשמים אין איזה דפוס מסוים. אנחנו יודעים שקדשו, אנחנו יודעים שתחנו, אנחנו יודעים שחיממו, אז רואים תנורים, רואים כלי פגישה, רואים צנצנות בוסם, טוב, היה בבית מלאכה לייצור בשמים. אנחנו לא יודעים בוודאות. אבל יש המון המון מקרים, מקומות שהם סימן שאלה, ויש מקומות שהם ברורים. הרוב היהודי בבית, מרתף של הבית הסרוב ברוב היהודי, אין מוקד כבר הוכיח פרופסור זומר ודוקטור ריוס, זה לא נכון שזה בעצם מפעל אינדיגו, אבל כבר היו חוקרים שחשבו. בן גדי, תלגורן, אנחנו יודעים שהיסטורית זה היה, זה קרה באותו אזור. אין עוד צוחקים אל פשפה, גם זמן שאלה גדול, ודלוס ופלוס ופסטון ברומא, על זה אנחנו בוודאות יודעים שמדובר בבית הלכה לצור סמים. למה? בואו נראה. ודלוס ופסטון מצאו בסיס מחבש, שאפשר לראות בצורה עגולה, שיש לו תעלה שמלקז את הנוזל, איזו רובית שיוצאת אל הגן, שלקח את הנוזל, כמו שאפשר לראות בציור משמאל, החוקים שגם את התלורים שנמצאים כאן וגם את המחבש שחזרו בצורה הבאה וגם את המחבש הזה הם שחזרו בצורה הזאת. רואים גזירי עצים וזה מאיפה יודעים? נמצא את המחבש. בשביל זה אנחנו הולכים לפומפי, ופומפי כמובן מהמאה העיר של עיר רומית שכבר נחרבה במאה הראשונה לספירה מהתפרצות הרגף, השאירה לנו למחלקה ולכל העולם שפע של תרבות חומית, אנחנו חיים מטרגדיות, אז גם תעשיית הבשמים יש לה חלק בעניין. הציוד קיר הזה נמצא בבית ותאי, הוא לא נמצא נגיש לתיירים.
מי שהיה ברומא, בובה, פנה, קורונה, אז הוא בעצם אמר לי שהוא היה שם בבית פתיעי, ולא נתנו לו להיכנס, אמרתי לצלם, אין גישה. יש שם בעצם כמה סצנות של הפקת הבשמים, המוכר, אמרתי לזה יותר טוב, והקונה, הקונה. אנחנו רואים כאן מצד שמאל שני קופידונים שהם משתמשים באותו מכבש, ומכאן, כן, כן. מכאן אנחנו יודעים איך בעצם שחזרו את אותו מכבש, שאולו אותו כאן למטה, כי הגן בעצם יש כאן תאולת סחיטה, אם זה לבוסם, אם זה לשמן. יש חוקרים שאמרו שזה שמן אלפא, שמן הזיתים הבוסרים, שהוא היה מאוד משובח לענייני הבשמים. השיטה מימין, קצת קשה לראות, אולי הפרות רבות, אני יודע. יש כאן קופידון שבעצם יושב, השרפרף, יש כאן אגן, יש כאן חצובה, שמפתח, כמו נראה, דולק אש בניגוד לאגן השמאלי, והוא מערבב את השמן. אם החומר נמצא הבוסם הארומטי, השמאליים הם שניים, למה שניים? כי בעצם אין אש, אז כדי לפוצץ אותן בועיות, אין לנו את החום כאן, אנחנו בעצם גם קודשים, יש פעולת הפגישה, זה הקופידון השמאלי, הימני הוא מערבב את הכל עם שמן ארומטי. אוקיי, יש לנו את העמדה של המוכר, גם מכאן ניתן ללמוד. יש לנו פה, מי שרואה, מאזניים, אחת, שניים, יש לנו מגילה עם מתכון מסוים לבשמים, יש לנו את צנצנות לבשמים, אל, מי שהריח, בתקופה הלניסטית רומית, היה גם חשיבות למקדשים ולתיאולוגיה וכולי, ויש לנו גם את המקום בו הוא אגר את השמן, את השמן הנכני, וכמובן הקונה, שהיא גם לא רק סתם, היא לוקחת את היד שלה, ומריחה הוא גם ידע את הבושם שנמכר בחנות. בואו נסכם, יש לנו שלוש שיטות הפקה עיקריות, והן קוראות חז"ל, ספרות קלאסית וארכיאולוגיה. שיטת הסחיטה, הכבישה, שיטת האשריה החמה, ושיטת האשריה הקרה. אלה שלוש השיטות העיקריות שבעצם הפיקו אותם סמים בעת העתיקה. לזיקוק, היה עקרונות של זיקוק פה ושם, זיקוק ממש, היה רק מהמאה התשיעית העשירית במערב. במזרח יש חוקרים שסוברים שזה היה גם הרבה לפני. המחקר שלי בעצם עוסק ב... עוסק ב-20 צמחי בושם, ובסופו של דבר אני אעשה לקסיקון עם כל 20 צמחי הבושם האלה, נבחרו אלה הצמחים שבעצם זוהו בוודאות או כמעט בוודאות, כי יש צמחי בושם שאין לנו מושג מה הם בעולם המחקר, ויש כאלה שיש להם המון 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 שיטות, לכן נבחרו 20 אפרסמון, לא אחד מהם, כי הוא כבר נחקר עליו רבות, ונאמר עליו רבות, הוא צריך מחקר נפרד. אלה הצמחים, אלה החלק הארומטי, זה החלק הארומטי שבעצם מפיקים ממנו את הבשמים. ולכל צמח יהיה ערכים מסודרים בלקסיקון. שם הצמח בעברית, שם מדעי, ארמית, יוונית, ערבית, שמות נוספים, יהיה מהפלורות, אני הוציא את התיאור המורפולוגי בגידול ותפוצה. איפה הוא מוזכר? בתנ"ך, בחז"ל, בספרות החיצונית ובספרות הקלאסית. בארכיאולוגיה, ממצאים ארכיאולוגיים כמו פסיפסים, כמו מטבעות וכו', ממצאים אפיגרפיים, ותודה לדוקטור ריקר שעזר לי בעניין, ממצאים אותנו ארכיאולוגיים, שגם משתמשים בעזרה גם במרצים כאן מהאוניברסיטה, ושימושים, חלק ממנו הופכים את הבושם, שיטת הפקת הבושם, בסופו של דבר, אחרי הכל, להפיק את הבושם ממש. כלומר, לקחת את כל המידע התיאורטי, להפיק אותו ממש, לעשות לו בנווה יער עם פרופסור נתיב דודאי את האנליזה הכימית, להבין את ההבדלים בין מה שהפיקו אז למה שהפיקו היום, בין ההבדלים בין שיטות ההפקה השונות של אותה תקופה, וכמובן סיכום במסקנות. היום בתרבות החומרית המחקר, גם במחלקה שלנו, יש המון המון, המון מחקרים, אנחנו יודעים כיצד התלבשו פעם, יודעים איך בנו בתים פעם, אנחנו יודעים המון המון דברים, אבל המחקר הזה מתיימר התיימרות קצת גדולה לשחזר את הריחות שהריחו כאן בארץ ישראל. מה הריחו בירושלים? שאמרו בושם, בושם ורדים, מי ורדים, שם ורדים, איזה ריח הריחו? זה מה שאנחנו ננסה, נשתדל לעשות, וכמובן בתמיכתו של, והדרכתו הישירה של פרופסור זוהר עמר, ואני מקווה שנצליח. יש התייחסות שאלה מעולה, יש התייחסות בספרות הקלאסית על מחירים של אותם צמחי בושם,
מחירים, יש, והוא למשל פלין, הוא מתאר, הבוס המסר עולה כך וכך דינה, הוא עולה כך וכך, זה עולה, ממש מתארים, היה ידוע כמה על כל דבר. יש מחירים שתמחי בוסם שעולים און תופות, און תופות, ממש און תופות, גם היום, לפי תקנה איזה עצמה, אתה תקבל 30 גרם. אז באותה, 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 זה אותו עניין. ברגע שאני מבקר עם זה, מה המחור שלו בסוף? זה יובא לבוא לידי מיקור. נעשה ניסיון, היה פקיד שמן שמצאו במה שהמצאו כמובן בביתן, היה המלח וכו', מצאו מקובלן, היה איזה מבנה שמוני, יש כאלה, פתאום חוקר שאמר שיש שם זה 11 סמלת תורת וזה, פרופסור זר אמר כבר הכי הרבה שלו, אבל כאילו זה, הם לא מצאו איזה משהו שהוא בעצם... יש מחקר רגיונליסטי שנורא מפותח במבן תחומים. אז זה לא את הלנגות, זה את הפולן וכו', זה... אני לא... אוקיי, אבל אנחנו את זה נצטרך להשאיר לאחר כך, אני מצטער. אוקיי? אנחנו מודיעים. אנחנו רוצים להשאיר זמן לנוי שמש. בבקשה, נוי כותבת דוקטורט בהנחייתם של פרופסור בועז זיסו ובהנחייתו של פרופסור עמוס קלונר, זיכרונו לברכה. שהתחיל את העבודה עם נוי, עבודתה מתמקדת במבנה האמפיתיאטרון בבית גוברין.